מאמין שברצינות סיפרת לנעמי שהכנסתי קולה למצדה. למי אכפת אם הכנסתי קולה למצדה? הייתי במסעדה לפני זה, קניתי קולה, מותר לי להיכנס למסעדה הבאה עם אותה קולה. אני לא מתכוון לסיים אותה בכוח או לזרוק אותה בגלל שהמזדיינים האלה אולי יסתכלו עליי, מכניס קולה. לא אכפת לי, אין לי מצדה גם ככה קולה. אין לי את האופציה לקנות שם. אז זה לא שזה מנע ממני להזמין שם, כי גם ככה אין להם כלום במאורת סמים המזדיינת הזו. וגם ככה לא הייתי מזמין שום דבר שם מהפחד שמא אני אחטוף איידס, אוקיי? זה לא שנקרא, היה לי ככה קולה, אוקיי? היה לי ממש מעט, היה לי בערך כזה דבר של קולה, וזה לא נראה כאילו כזה אכפת להם בהתחשב ברוק 2.5 אנשים במסעדה. נראה לי שפשוט ממש שמחו שהם מקבלים אפילו 10 שקל ממך על הקפה שקנית. לא נראה לי שזה כזה שינה להם עצם העובדה שאני נכנס עם בריבות קולה, אוקיי? ואתה יודע מה? אתה יודע מה? זה הזכות שלי כצרכן. זה הזכות שלי כצרכן להכניס מה שאני רוצה לשם שקניתי לפני. מה שאני רוצה. יודע מה? מעכשיו כל פעם שאני הולך למסעדה, לא משנה איזה מסעדה, הכי פנסי בעולם, אני בא עם חבית קולה. אני בא עם שני בקבוקים של 1.5 ליטר של קולה. ככה אני נכנס. מלא ארגזים. 2 קייסים ארגזים אני נכנס. ואני שותה כולם ככה. מולם. מול הפנים של המלצר. אני אבוא למלצר. אני אזיר אותו ככה מול הפנים שלי. ככה. בצורה זה נכנס אותו. למצוא לי את הזין. סתם שיהיה קצת עוד יותר awkward.